רפואה שלמה לרב שלום יוסף בן חיה מושה והרב ניסים פרץ בן סוליקה והרב יעקב חי בן מרגלית. אני רוצה לשאול בפתיחת הערב, האם מישהו מן הציבור כאן יכול לתת לי תשובה חילונית לשאלה למה באת לעולם? לא תשובה דתית, תשובה חילונית. האם יש תשובה חילונית לסיבה למה באנו לעולם? מי טוען אתה? תן לו בבקשה מיקרופון. כן, אני פה. נגיד שעשית כסף, כמה כסף אתה רוצה לעשות? כמה שיותר. 100 מיליון, מיליארד, כמה? כמה שיותר. זה עוד לא מספיק, נכון? מספיק, יותר מדי אפילו. יותר מדי, מה תעשה עם זה? יש תרומות שיעבור בדורות של המשפחה. ומה אתה תעשה? יענה איתו. מה תעשה? יציאות. יציאות אתה יכול לצאת כל יום? בית. בית לכולם יש. לפנק את הילדים. לפנק, מפנקים כולם את הילדים. לא צריך 100 מיליארד בשביל זה. לא צריך 100 מיליארד, אתה העלית והעלית. אתה אמרת שאתה רוצה הרבה כסף. עוד כסף. עוד כסף. ללמד תורה, גם. אבל זה לא תשובה חילונית. זה באמת לא חשוב, אבל זה מה שיהיה. אני רוצה להבין, בתור חילונים, מה הסיבה שחיים? מה הסיבה של חיים? אתה באת לחיות או באת למות? באתי לחיות. למה מתים? כל אחד חי לפי הצורה שלו. אם באת לחיות, למה מתים? כן, אבל מה הסיבה? לאסוף כסף להשאיר לילדים, הם יאספו כסף ישירו לילדים, והם יאספו ישירו לילדים. לא, אתה ביקשת תשובה חילונית. חילונית, זה מה שאני מחפש, עוד לא קיבלתי. אני יכול גם לתת תשובה דתית, למה בתור? לא, אני לא רוצה דתית. חילונית, למה אדם חי בעולם? מה הסיבה? מה המטרה? אני לא יודע להגיד לתת תשובה חילונית. לא יודע. הרבה מושך אותו. הנה, יש שם גברת, תן לה, תן לה רגע. כן. זה תהליך של אבולוציה. הבנתי, זאת אומרת... באתי, עברתי, והמשכתי עליו. בסדר, אז זה תהליך אבולוציוני. אז תסבירי לי מה זה מצפון, רגש, מוסר ודברים כאלה. זה חלק מהתפתחות. איך זה התחיל להתפתח? קטונתי, אין לי את כל התשובות, אבל זה חלק של המבנה... גנטי האנושי. אבל למה החלט על זה? כי זה נוח יותר או שזה ברור לך שזה כך? בגלל המחקרים. מחקרים? מה הם אומרים? כולם אומרים אותו דבר או שיש מחלוקת בין המחקרים והחוקרים? יש מחלוקת. מה? מחלוקות, אבל כולם מדברים פחות או יותר על אותו דבר. על מה אותו דבר? שמה? שאנחנו סוג של התפתחות. של אורגניזם שהתחיל כשהוא היה אורגניזם חד-תאי מאוד פשוט. כן. איך הוא התפתח? איך הוא התפתח החד-תאי הזה? איך הוא הגיע? הטבע דואג לדברים האלה. מי זה הטבע? הטבע. מי זה? לא, אני רוצה להבין, מי זה? זה לא מישהו. אז מה זה? זה התנהלות. של מי? של העולם. מי זה העולם? תגדירי. היקום. היקום, מה זה היקום? יש לו שכל? כדור הארץ הוא חלק מכל היקום. יש לו שכל? יש לו איזושהי... יש ליקום שכל? כן. כן. יש לו אינטליגנציה, כן. למי? למי בדיוק? ליקום. לאיזה יקום? מה זה? לחול? לאוויר? לשמיים? לאבנים? אני לא יודעת להגדיר. למחצבים, למי יש שכל? תצביעי לי על... הכל ביחד, יש לזה איזשהו היגיון ושכל. את אומרת שיש בזה היגיון, לא שיש לזה היגיון. יש לזה היגיון. לזה.
בסדר, אבל לא בחלקים שלו. כל החלקים ביחד יוצרים היגיון אחד שלם, בריא ומובן, וגם יודעים לאן הוא מתגלגל, לאן הוא מתקדם. אני אשאל אותך שאלה. העולם הזה, יש בו היגיון? כן. אז תגידי לי, בכל אבן ובכל מנורה ובכל מה שיש כאן, יש שכל או אין שכל? יש שכל. בכל דבר כזה יש אינטליגנציה. אני שואל, בפנס יש אינטליגנציה? אנחנו שמנו בו סוג של אינטליגנציה. אנחנו שמנו. אנחנו שמנו. אבל לפנס אין אינטליגנציה. ברור, הוא לא משהו. אז מי שם ליקום אינטליגנציה? מי שם ליקום אינטליגנציה? מי זה ככה הוא? אני רוצה ללמוד. אני רוצה להשלים מה שחסרתי בבית ספר תיכון. מה פירוש חטאי התפתח ויש אינטליגנציה ומישהו סידר משהו? זה מסודר או לא מסודר? מסודר זה יש מסדר, נכון? מסודר לא מסתדר לבד, נכון? מסתדר. מסודר מסתדר לבד? כן. אני אגיד לך, הוא מסתדר כי מעצם הניסיון והתהייה... זה מילים יפות שכתובות. האינטליגנציה הזאת לומדת איך להיות יותר נכון כדי להתקיים כמה שיותר. מי זאת האינטליגנציה הזאת לומדת וממי לומדת? כבר אמרתי לך, היא מורכבת מהרבה מאוד חלקים שכל חלק אין לו שכל. שכל חלק זה חלק ממכונה. אבל אין לו שכל, ומישהו עומד מעל המכונה וחיבר את הכל. מי זה המישהו? לא, מישהו אתה אומר. משהו. משהו גם אתה אומר. מה את אומרת, מישהי? לא, אולי. אז מי? זה נשמע יותר טוב. נו, אז מה? בסדר גמור, אני לא מתנגד, אבל תגידי לי, זאת אומרת, את אומרת, יש למעשה אינטליגנציה מעל היקום, שמנהיגה את היקום, והתחילה מחטאי. האם האינטליגנציה הזאת שולטת במה שקורה? לא, אתה שם את המילים שלך בפה שלי. אני לא אמרתי שמישהו שם את האינטליגנציה. אמרתי אינטליגנציה, לא אמרתי מישהו. האינטליגנציה היא מעל היקום. כי היא לקחה... לא, האינטליגנציה זה הכל ביחד. לא, לא, בואי נפרק את זה, אני רוצה לפרק. תגידי לי הראשון שיש לו אינטליגנציה, החלקיק הראשון שיש לו אינטליגנציה. אותו תא אחת תאי הזה היה לו כבר אינטליגנציה. רק רגע, יש לו גיל? מה זאת אומרת? ממתי נוצר החטאי הזה? מיליוני שנה. מיליוני שנה. ולפני הוא היה? יכול להיות. מה זה יכול להיות? יכול להיות, אבל אולי בהוויה אחרת, במשהו אחר, אבל הוא היה, זה לא בא משום מקום. לא הבנתי, את מכירה חומר שהוא נצחי? כן. איזה? הרבה חומרים הם נצחים. אחד רק תגידי לי. יש חומרים שהם לא מתקלים. תגידי לי רק אחד שהוא נצחי. חמצן? מנין לך שחמצן הוא נצחי? מנין לך שהוא לא? המדע אומר שיש גיל לכל מה שנמצא בבריאה. כל חלקיק וכל חומר וכל כוח, יש לו גיל שעומדים אותו במיליונים או מיליארדים. אבל אם עומדים אותו בזמן, משמע שהוא נברא באיזשהו זמן, והוא לא היה קודם. אחרת אין לו גיל. הוא לא היה קודם בהוויה שאנחנו מכירים. זה את אומרת. אין לך ראייה. את אומרת סתם תיאוריה. אני לא סתם אומרת, אבל... היית אז? המדע... היית אז? המדע היה אז? אני לא הייתי אז. המדע היה אז? בצור, כן. המדע היה אז? לא במצב שהוא היה. אז איך הוא יכול לחזור אחורה להתחלה מיליארדים ולהגיד מה היה? איך הוא יכול? זה לא אמפירי. זה לא מדע בכלל. זה סברה קרסית. יש איזשהו מצב קיים שאנחנו רוצים להגיד. שאותו אנחנו לומדים, חוקרים ומבינים. שאנחנו רוצים להגיד. וממנו אנחנו מסיקים כל מיני מסקנות מה יהיה ומה היה. אנחנו רוצים להגיד מהיום, מהתבוננות על היום, כי רק על היום אנחנו יכולים להסתכל, אחורה מיליארדים או מיליונים. וקדימה מיליארדים ומיליונים, כן?
והטעות בין המדענים החוקרים היא בהפרשים של מיליונים למיליארדים, ואין בעיה עם זה, נכון? שאין בעיה עם זה? מותר לשגות, מותר להתבלבל, מותר גם להגיד שטויות, אין שום בעיה, נכון? אין בעיה, כי זה נקרא מדע. מה זה מדע? שמתבלבלים ואומרים מה שרוצים, והכל בסדר. העיקר שיש מחקרים, ואפשר לקבל תעודות על זה. זה ממש ממש מדעי. אני שואל אותך, תגידי לי, לא יותר פשוט להגיד את מה שאת אמרת, שיש איזו תובנה שהיא מעלינו, שהיא יודעת ומשגיחה ובראה והכינה את היקום כולו בשביל שאנחנו נוכל לחיות על כדור זה? הרי אם היה שוני במרחקים בין הכדורים ובין הגלקסיות אלינו, או שהיינו קופאים או שהיינו מתלהטים. והאיזון הזה המדויק שיש גורם שנוכל לחיות, ואנחנו היחידים בכל הגלקסיות הידועים כחיים, כבעלי חיים שנמצאים אך ורק על כדור זה. זה שמחפשים... אנחנו לא יודעים בבירור. אנחנו יודעים... לא, אנחנו לא יודעים. אנחנו יודעים איפה אנחנו נמצאים. אנחנו יודעים איפה אנחנו נמצאים, אבל אמרת טוב. אנחנו לא יודעים... אמרת טוב. כאלה כדורים שהם חיים. אתה אמרת טוב. ואם לא יודעים, אז מה צריך להסיק מסקנה? שיש או אין? יכול להיות שיש ויכול להיות שיש. למה צריך להסיק מסקנה? כל זמן שלא יתברר, אז זה אין. למה זה אין? אולי זה כן. יש לך עכשיו 100 מיליון דולר? אולי כן, אולי לא, תגידי, אולי כן, אולי לא. כן, רציתי להוסיף שאם הייתי נורא רוצה, אולי הייתי דואגת שיהיה לי. אפילו אם תרצי, זה אומר שיהיה? לא בטוח. אז למה את צריכה להגיד? זה גם לא בטוח שלא יהיה. אבל מה בטוח? שכרגע אין לך, נכון? בטוח שכרגע אין. אז דברי על ההווה, אל דברי עם דמיונות. דמיונות, אני אוכל לדמיין מה שנרצה, אני יכול להגיד שאת גם לא פה. כי ברגע זה היית, ולאחר רגע הרי לא תהיה, אז למה נהל את השיחה בכלל? אנחנו מדברים על מה שיש, ומהיש אנחנו יכולים לבדוק. מה שאין, אנחנו יכולים להמציא המצאות. זה רק בשביל להרחיק מעלינו איזה התחייבויות שאנחנו רוצים להיפטר מהן. אבל, לעומת התיאוריות המדעיות שבמרכאות המדעיות, כי זה לא התחום של המדע, לנחש ניחושים, זה אפשר בלוטו, בטוטו ובפייס. אבל מדע אמור להגיד לי בדיוק, מה שהוא חקר וברור לו, הוא יכול להוכיח לי את זה ודאי. ספקולציות יש גם בשוק. גם בשוק הפשפשים בתל אביב יש ספקולציות. יש מאמרים בכל העולם, אבל זה לא עושה אותם מדענים. עכשיו תשמעי דבר אחר. יש בני אדם שהם חיים דור אחר דור, דור אחר דור, דור אחר דור, עד האדם הראשון שמכירים. זאת אומרת, יש היסטוריה כתובה מאדם הראשון. יש אדם ראשון שקוראים לו אדם הראשון, שהוא הוליד שניים, קין והבל, באחיותיהם, והייתה לו אישה שקראו לה חווה, והם התחילו להוליד, ומהרגע ההוא של אדם הראשון עד היום יש לנו תאריך מדויק שכל העולם מסכים עליו. גם שם יש הרבה סטיות בתאריכים. את לא מכירה, מאיפה את יודעת? למה? אני מכירה מאוד. תגידי לי מה הסטיות. אני לא זוכרת. אז את לא יודעת, אני אומר. אני יודעת חד משמעית. חד משמעית. יש הרבה פעמים סיפורים שמסופרים הרבה יותר בזמנים, יש בעיות עם זמנים. זאת אומרת, גם בתורה לא הכל מאוד ברור ומסודר. הכל ברור ומדויק. בסדר. רגע, זה התחום שלי. יש הגאון מווילנה על ספר דברי הימים שמתארך מהאדם הראשון כמה הוא חי, כמה בן שלו, כמה בן שלו, מי הוליד מתי וכן הלאה עד היום. לכן אנחנו נמצאים היום בשנת 5772 בדיוק. כולנו יודעים את אותו תאריך מרגע הבריאה עד עכשיו מאנשים חיים, לא מהרחת חפצים וגישושים באיזה גאיות או משהו ומציאת מטבעות וייחוס שלהם לאן שאנחנו רוצים. אנחנו יודעים את זה מהיסטוריה אנושית, על פי עדים וכתובים ותגליות
שמאששות את הדברים. זה דבר שוודאי יותר טוב, יותר מוצק, יותר אמין, ממה שתרחיקי אותי למיליונים ומיליארדים עם סיפור של תא שהתחיל פעם להתעופף לו שם אי שם, ומתא הוא הפך להיות עולם ומלואו. עכשיו אני אשאל אותך שאלה בשביל שנראה לוגית אם את מבינה מה אני אומר. אם אני הייתי לוקח כוס דיו ואני שופך אותה על בד לבן, כמה פעמים אני אצטרך להשליחה כדי שתצא אות א' בכתב דפנה מלוטשת בפורמט קבוע? כמה פעמים אני אצטרך לזרוק שיצא לי בול בלי ריקושטים? כאילו בדפוס הדפיסו על הסדין אות א'. אין מצב, אין מצב. אז תגידי לי איך, בכל דרך שיכולה להיות תהייה וניסוי, תהייה וניסוי, איך נהיה מצב שתה, לתה, לתה, תה, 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 התחברו לתאום, שנהיה עין. ושוטט מיליונים, ופתאום תה, ועוד תה, ותה, תה, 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 התחברו ונהיו לאף, והם הסתובבו ולא ידעו מה הם רוצים, ופתאום נהיה שכפול של דולי, ועין החליטה להעתיק מעין. איך היא עשתה? היא עוד לא הייתה עין, אבל החליטה לקצר תהליכים, אחרת לא נבלד, כי אין סוף אמר. ואז שתי העיניים באף, לא ידעו מה לעשות, וסובבו אחד סביב השני, מה נעשה, מה נעשה, ופתאום הגיעה גולגולת וטרח, תפסה אותם. אמרה להם לא לזוז, לא לזוז. ואחרי זה ככה זה התחיל וככה, ועד שנהיה פתאום בן אדם, טם טררם, טם טם, בן אדם. זה נשמע נורא נחמד, אבל זה לא בדיוק קרה. או, אני תסבירי לי, עשי לי טובה. תראה, יש מספיק מחקרים שמעידים. אל תתלי בהם, דברי איתי לוגית עכשיו. אני מדברת איתך לוגית. אחרי שלמד תגידי לי את מסקנותייך. מה ברור לך שאני אשתכנע? ברור לי שאנחנו התפתחות, אנחנו לא נוצרנו איך שאנחנו היום. אנחנו תהליך והתפתחות. הדוגמה שהבאתי היא בסדר או לא? אז תתני לי את שלך. אני לא בדיוק יודעת איך איפה ההיגיון? אני צריך היגיון? אני צריך היגיון. בלי היגיון אני לא יכול לנתח שום דבר. אני צריך היגיון. אם ההיגיון, שהוא מכנה משותף אצל האנשים, בדרך כלל, אם ההיגיון, זה לא מסתדר לי על ההיגיון, באנשים פה לא יסתדר, אני אמרתי טיעון. את תגידי טיעון, והציבור ישפוט. הציבור לא שלי, לא שלך, נכון? בואי נשמע, מי הולך עם הטיעון שלך, מי הולך עם הטיעון שלי, כדי, אולי את שחררי אותי מהזקן. את שומעת? אולי את שחררי אותי מהזקן. אם תשכנעי אותי שמה שאת אומרת זה ברור והכל בסדר, כמו הברור שלי, אני משוחרר. למה אני צריך בכלל לקיים תורה ומצוות? מה פתאום? תראה, כן. אם ניקח את תהליך ההיווצרות של עובר ולידה, אז מתחבר תא זכרי ותא נקבי, לא זה, ומתחבר ומתחלק נכון עד שהוא הופך להיות עובר. הרי הוא מתחיל משום דבר, הוא מתחיל משום דיבות. שמעתי, שמעתי. עכשיו איפה, מה יש? שמעתי, שמעתי, וזה פשוט לך, נכון? לא, זה לא פשוט לי, אבל זה... אני שואל אותך שאלה, איך זה מתפתח? איך פתאום, איך פתאום... זאת בדיוק האבולוציה שרוצה לשמור על, על, על עצם ההוויה שלה והקיום שלה, והיא תעשה הכל שהאבולוציה הזאת תמשיך להיות קיימת. בגלל זה אני כאן. אז למה מתים? למה היא לא דואגת שלא ימותו? היא דואגת, אבל עד גבול... אבל למה עד גבול? למה לא תמיד? מכיוון שיש... אבולוציה לא יודעת להמשיך, היא חלשה, חלשלושה, אין לה מספיק אינטליגנציה להמשיך אותי עוד,
מה קרה לה? האבולוציה רוצה להיות חזקה. והיא? וגוף האדם בנוי בצורה כזאת. אבל היא בנתה. רגע, תן לי להמשיך. אבל היא בנתה. האבולוציה בנתה. אבל יש לזה תכלית, יש לזה סיבה. למה? או, מהי? מהי? הוא בנוי כגוף, בהתחלה גוף חלש שבונה את עצמו, מתעצם, מגיע לסיאו. כן. ובשיא הזה הוא מסוגל לייצר כמכונה עוד גוף כזה. כן, כן. הגוף הזה עשה את התפקיד שלו, התבלה. כן. ואז בא הגוף החדש, והוא מגיע... למה צריך לחדש כל פעם? למה לא טוב בזה שכבר יצרנו? בגלל שיש בלוט לחומר. למה צריך בלוט? שהאינטליגנציה תייצר, שהאינטליגנציה תייצר, תקשיבי, אנשים... בני על מוות. מה הבעיה? אינטליגנציה. אבל אתה לבד אמרת שאין הרבה חומרים. אני מה שאני אגיד, אני מה שאני אגיד זה לבד, ואת מה שתגידי לבד. אבל אני איתך, אין הרבה לא חומרים לא, תצמדי שאין... לשלך, לא אז לשלי. אז אני נצמדת. אין הרבה חומרים שאין להם... אז האינטליגנציה מוגבלת אצלך. האינטליגנציה בנויה בדיוק כמו שהיא צריכה... שואל, אבל היא מוגבלת, כי היא לא יכולה לייצר את האדם בן על מוות, נכון? אולי אין הרצון לייצר את האדם כבן על מוות. ואת מבינה למה לא? כי החומר מתבלה, החומר מתעייף. לך יש שכל, אני שואל, לך יש שכל, אני שואל, לך יש שכל שהאינטליגנציה הזאת נתנה לו? לא, יש לי שכל שבאתי עם איזשהו מטען. מאיפה? מעצם זה שנותן. מי נתן לך את זה? הוריי מן הסתם. לא, את השכל מי נתן? הוריי. אבל להורייך מי נתן? הגנטיקה. והגנטיקה זה מילים. מי נתן לגנטיקה את השכל? הטבע, האבולוציה שלא הסברת עד עכשיו. שואל מאיפה? אז האינטליגנציה של הטבע היא נטעה בך את השכל שלה? שלה? היא נטעה לה את השכל שלה? מעצם זה שאני חלק מהטבע, הסימן, יש בי את כל הידע שיש בטבע. תודה, שואל אותך שאלה, היית מעדיפה שילדייך ימותו או לא ימותו? אני לא חשבתי על זה, אבל... אני עכשיו חושב איתך. אבל כנראה שזה נכון, כי אם האפשרות האחרת היא שהם יחיו בגוף מאוד זקן... מי אמר שיהיה זקן? קודם אמרתי אם את מעדיפה שהם יחיו. אני מעדיפה שהם יחו לנצח ודאי. תודה. היית מעדיפה שהרכב שלך תקני חד פעמי ולא יבלה אף פעם? ודאי. זאת אומרת, תמיד בכל דבר את היית מעדיפה שיהיה נצח ואושר לנצח. אבל זה רגע. לא... כן או לא? כן. כן. וזה לא. למה זה לא? כי זה האינטליג... לא נכון. כי האינטליגנציה שאת... היא יודעת שזה לא נכון. לא, היא פשוט מפגרת. לא, היא לא מפותחת. אם היא הייתה מפותחת, אז קודם כל היא הייתה דואגת שמעשה ידיה והתובנה שלה יובילו לנצחיות, כי היא ודאי נצחית לטענתך. מי נצחית? אז איך היא לא גרמה שכולם יהיו כמוה ממינה? כי איך הם לא... זה לא נכון ולא נכון. אמרת שאת כוחך מהטבע ההוא שהוא האינטליגנציה. נכון. אז למה לא נשאר בך הנצחיות של האינטליגנציה? הנצחיות שלי נשארת והיא עוברת מדור לדור ומהילדים שלי לדור. אבל את לא נשארת. אני נשארת בתוכם, יחד איתם. אני... איפה? בתוכם? יחד איתם כל הזמן, זו אותה אינטליגנציה מתגלגלת ומתפתחת, אבל כל הזמן. זאת אומרת שאני סוחר? זאת אומרת שאני בתוכי יש את הסבא והסבתא והסבא והסבא. לגמרי, לגמרי, חד משמעי. זאת אומרת אני נושא עם שלם. וגם את, וגם את. ודאי. כל אחד סוחב עם עליו והולך. כל הידע, כל ההתפתחות שלי, איך שאני היום ואתה היום, זה ידע שלם, שאתה הקנית אותו לילדים שלך. שמעתי. הם יספגו עוד קצת ידע בגלל האבולוציה, והם יקנו את זה לילדים שלהם, וככה הכל יישאר. והכל התחיל עם תא. עכשיו תגידי לי משהו. האינטליגנציה, לפי שאמרתי קודם, היא לא רק מפגרת, היא גם מוגבלת. כי היא לא הייתה מסוגלת לברוא את העולם בבת אחת, היא הייתה צריכה להתחיל מתא קטן. למה היא לא התחילה מיותר? לא היה לה מספיק חומרים? לא, התא הקטן הזה היה מאוד מרוכז. למה היא הייתה צריכה להתחיל עם תא קטן מרוכז ולא עם התוצאה של ביליונים, שנים? למה היא הייתה צריכה תהליך אבולוציוני של תהייה וניסוי שאמרת? זאת אומרת,
האינטליגנציה בעצם לא ידעה מה היא רוצה. לא, היא ידעה מאוד. היא ידעה מראש, למה היא תהתה וניסתה, תהתה וניסתה? למה היא לא הגיעה ישר למה שהיא רוצה? לא, אז זה לא בדיוק כמו שאתה... או, תסבירי לי. האינטליגנציה יודעת מאוד מה היא רוצה. מה היא רצתה מהתחלה? והאינטליגנציה והטבע, זה איזשהו סוג של התכווצות והתפשטות של החומר. למה זה מגבלה? מה? זה מגבלה? למה זה מגבלה? למה צריך להתכווץ ולהתפשט כל פעם? למה הלב שלנו מתכווץ ומתפשט כל פעם? כי זה משאבה. זה סוג של... סוג לא, לא, קיום. לא. זה לא בשביל להתחיל ולהתקיים. זה רק בשביל להתקיים. לא, זה בשביל ליצור משאבה. ומשאבה עובדת בצורה כזאת. אבל בשביל להתהוות למה צריך להתפשט ולהתכווץ, בשביל להתהוות למה צריך, למה לא ישר? אז אני אמרתי לך למה. למה? אני התחלתי להסביר לך, יש איזושהי תיאוריה שלמה שאומרת שכל היקום... כן? שכל היקום הוא בתהליך של התכווצות והתפשטות כל הזמן, בדיוק כמו לב האדם. כאילו, תדמיין את לב האדם, ככה היקום, רק מה שההתכווצות וההתפשטות ביקום היא הרבה יותר גדולה ומרחבית מאשר בגוף האדם. האבולוציה התחילה מחומר מאוד מאוד בסיסי וקטן, תא אחד, שהיה בו את הכל, את כל הידע ואת הכל. ולא היה כל כך עמוס בידע שהוא פשוט התפרץ החוצה. איך הוא נוצר בהתחלה? רגע, הוא התפרץ החוצה, איך הוא נוצר ולאט בהתחלה? לאט הוא מתכנס כדי לכנס שוב את הידע, והתהליך הזה קורה... למה הוא צריך היה לעשות את זה? מה המוגבלות שלו? למה הוא לא... פשוט... היה כל כך... מי אנס אותו? מי קיבץ אותו בתוך תא? מי הכניס אותו לתא? הוא הכניס את עצמו. לא הבנתי, אז הוא היה קודם מפותח? הוא כל הזמן. עוד פעם. הוא היה מפותח וגדול, קיבץ את עצמו, ואחר כך התחיל לפשט ולהתכווץ. אני שואל, מהות הראשונה שלו, איך נוצרה? לא יודעת להגיד. לא יודעת, טוב, ברוך השם שהגענו למשהו שאת לא יודעת, השתבח המורה. אבל אולי אתה תדע להשאיר את הידע שלי. אני עכשיו עושה את זה, עכשיו. עכשיו תקשיבי מה שאני אסביר. קודם כל אני שמח על האיפוק שלך. שלא נלחץ, זה חשוב מאוד. עכשיו תקשיבי טוב. תשמעי דרך אחרת, לוגית, הגיונית, פשוטה, עם עובדות, בשונה ממה שדיברנו עד עכשיו. אחד, תלכי שלב אחרי שלב, בסדר? אני שואל אותך, האם תוכלי להוכיח לי, בלי הורים, להגיד לי ההורים, תשאלת מישהו, תשאל, בלי תשאל, אני ועד פה עכשיו, נמצאים באי בודד, ואני שואל אותך, תגידי לי, האם את יצרת את עצמך או את נוצרת על ידי אחרים? נוצרתי. האם תוכלי להכריח אותי שאת נוצרת על ידי אחרים בלי להביא לי דוגמאות, הנה הם שמה יש לי תעודת זהות. בלי להביא לי ראיות מהאנשים, רק אני ואת מתמודדים כמו שחמט על לוח. את צריכה להוכיח לי עכשיו למה את נוצרת ולא יצרת את עצמך למשל. בלי להכיר אף אחד, רק אני ועד נפגשנו. כן. אין לך. אני אגיד לך איך. יש שתי אפשרויות, ככה עובדים לוגית. שתי אפשרויות, או שיצרת את עצמך, או שנוצרת על ידי אחרים. נכון? את מכירה מצב שלישי? לא. עכשיו, אם את נוצרת על ידי אחרים, אז זה פשוט. מצטרך רק להביא ראיה שנוצרת על ידי אחרים. אבל אם נגיד שאת יצרת את עצמך, אז יש שני מצבים אפשריים. או שאת קדמת לעצמך, או שלא קדמת לעצמך. נכון? אם קדמת לעצמך, לא היית צריכה ליצור את עצמך, כי היית קדומה. אם לא קדמת לעצמך, לא יכולת לעשות את עצמך, כי לא היית קודם בשביל לעשות את עצמך. עד פה ברור? זאת אומרת,
שיש לנו מסקנה הגיונית, פשוטה וברורה, שאף אחד מאיתנו לא יכול היה ליצור את עצמו, אלא כולנו נוצרנו על ידי מי שקדמו לנו, אפילו אם אנחנו נולדנו ביער ובג'ונגל ולא הכרנו אנשים. אם היה לנו טיפה שכל שדיברנו, עכשיו היה ברור לנו שאנחנו לא המצאנו ולא יצרנו ולא בראנו את עצמנו, נכון? אם כן, אני ברור, אני נברא, והיות ואני נברא, זה מעיד, אני מעיד, שיש מי שקדמו לי שבראו אותי אפילו שאני לא מכירם. ואותם אלה שבראו אותי ואני לא מכירם, ברור שאם היינו שואלים אותם את השאלה בלי שיביאו תעודת זהות וכו', הם מגיעים לאותה מסקנה. יוצא שכל הנבראים בעולם, כל הנבראים שלא יכלו לברוא את עצמם, כי הם לא קדמו לעצמם, כולם נבראו על ידי מי שקדם להם, נכון? כולל אתה הראשון, כולל כל דבר בעולם שהוא נברא. אבל היות שהמושג נברא זה שמישהו קדם לו וברא אותו וזה הוכחנו, חייב להיות בורא ראשון שברא לכל הנבראים. שאם לא יהיה בורא ראשון שברא לכל הנבראים, אז גם הוא נברא. אבל היות ויש נבראים, חייב להיות בורא ראשון. לכן הבורא הראשון, אתה רוצה לעזוב? אז לכן הבורא הראשון הוא צריך להיות וחייב להיות שלא מסוג הנבראים. כי אם הוא מסוג הנבראים, גם הוא כמותם. אז חייב להיות מה שאת הגדרת, למשל, אינטליגנציה כלשהי, שהיא בראה את כל הנבראים. ולא אכפת לי איך קוראים לה בכלל. נקרא לזה X לצורך העניין. הבורא X הזה, שברא לכל הנבראים, אני רוצה לעמוד על תכונותיו עכשיו. היות וכל הנבראים הם מוגבלים, הם מוגבלים בגבול ובמשך הקיום, כמו שאת הסברת, ואנחנו ברי חלוף וכולי. כשאני מסתכל על השולחן הזה, אני רואה את הגבולות שלו, יש לו גבול. אז אני יודע שמישהו הגביל אותו. מי הגביל אותו? אז אני מבין, קוראים לו נגר. אני רואה את האולם הזה שהגבילו אותו, אז אני מבין שמי שהגביל אותו זה קבלן. אני רואה שיש כדור הארץ, אז אני מבין שמישהו הגביל אותו להיות כדור כמו שהוא, וזה צריך להיות מישהו שיותר גדול מכדור הארץ. ואחר כך אני רואה שיש ירח במרחק, וגם הוא מוגבל. אז אני מסיק שוודאי מי שברא אותו, אז הוא יותר גדול ממנו גם, ותקע אותו איפה שתקע, ושם לו חוק בל יעבור, שמהלכו יהיה כזה וכזה. ואחר כך אני מתרחק ואני מסתכל יותר, ואני רואה שיש שמש, שהיא אחד מתוך מיליארדים של שמשות שיש, שמי שברא אותה הוא יותר גדול ממנה, ושם אותה במסלול מסוים. וככל שאני מתרחק ואני רואה עוד ועוד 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 ועוד, ואני רואה שזה הכל מתואם, אין ניגודיות. הכל מקיים אותי, האדם הברור היושב כאן. אז אני מסיק מסקנה שמי שעשה את כל זה ושומר על זה כמו שזה, הוא גדול, גדול יותר מכל העולמות כולם. ואם אנחנו טוענים, אנחנו הקטנטנים, שהעולם קיים מיליארדים שנות אור, אז הוא קיים הרבה יותר מזה, כי הוא היה צריך להיות אז
בשביל להתחיל את כל זה. והוא לא מוגבל, כי הוא הגביל את כולם. ואם הוא היה מוגבל, אז הוא היה כמותם. ואם הוא היה כמותם, אז גם הוא נברא. ועוד לא מצאנו את הבורא, שוודאי קיים, כי אחרת איך נהיו ברואים. אז אני מבין שיש בורא, שהוא ברא את כל הברואים, והוא הגביל אותם, ואני מבין עוד דבר, שהוא הכל יכול. כי אם הוא לא הכל יכול, הוא מוגבל. אז רגע, אז אני אומר רק שנייה, למה אתה ממהר להגיד שיש אחד שהוא שולט על כל הגלקסיות? אולי זה כמה? אולי זה כמה? אולי לירח יש מישהו שהגביל אותו והוא אחראי עליו, ואחד לשמש, ואחד לשם, ואחד לזה, ואחד לפה, ואחד לשם, וככה זה עובד. אי אפשר. הכל יכול, יכול להיות רק אחד ולא שניים. למה? שימו לב, הנה שניים. אני שואל שאלה. אם שניהם הכל יכול, אני שואל שאלה. האם האצבע הזאת יכולה להגביל את זאת? אם היא יכולה להגביל את זאת, אז זה מוגבל ולא יכול. כן? אם זה לא יכול להגביל את זה, אז זה בעצמו מוגבל והוא לא הכל יכול. יוצא, אם זה יכול להגביל את זה, זה לא הכל יכול. ואם זה לא יכול להגביל את זה, אז זה לא הכל יכול. נמצא שאי אפשר שיהיו שניים, הכל יכול. ואז יוצא שאחד מוכרח להיות מוגבל. דבר נוסף, האם לכל אחד יש רצון עצמי? אם לכל אחד יש רצון עצמי, אז האם בעל הרצון הזה יכול להתנגד לזה? או לא יכול? אם הוא יכול להתנגד לו, אז תהיה התנגשות בין הרצונות. ואז לא תהיה הרמוניה בעולם. כי מה שיש עכשיו זה הרמוניה. וזה מה שמקיים את העולם. ואם תהיה התנגשות בין הרצונות או בין הכוחות האלה, לא יוכל להתקיים העולם. אז מוכרח שיש בורא אחד שברא לכל הברואים, שהוא המקביל של כל המוגבלים, שהוא הכל יכול, יחיד ומיוחד. עכשיו נשאלת השאלה, יש לו שכל או אין לו שכל? יש לו אינטליגנציה או אין לו אינטליגנציה? יש או אין? אז גם לבעלי השיטה סוברת שהעולם מתפתח מעצמו מפיצוצים ומכל מיני קשקושים, אז טוענים שיש אינטליגנציה, אבל בחומר לא נמצא. אין שום חומר שיש לו אינטליגנציה. לפחמן אין אינטליגנציה, ולמימן אין אינטליגנציה, ולחמצן אין, ולעצים, ולברזל, ולנחושת, אין אינטליגנציה. עכשיו, אז איך בחיבור של כל מיני חומרים נוצרת אינטליגנציה? אם ניקח עכשיו את החומרים שעשוי מהם האדם, אם ניקח את כל החומרים, נכניס למעבדה, נפרק, נראה מה החומרים שיש. ניקח את החומרים האלה עכשיו, וניצור אדם, נגיד שנצליח ליצור אדם, מהחומרים, לקחנו חומרים, ערבבנו, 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 ניצור אדם. אנחנו נוכל ליצור לו מצפון? מחומרים אפשר ליצור מצפון? רגש? אהבה? שנאה? קנאה? תאווה? מה זה? זה עניינים רוחניים. זה בכלל לא שייך לחומר. שכל זה דבר שהוא לא שייך בחומר. לא מי שיש לו ראש גדול, יש לו שכל גדול. זה לא חומר. יכול להיות אדם קטן, עם מוח קטן, וה-IQ שלו גבוה מאוד, זה לא תלוי בחומר.
נשאלת השאלה, אז אם הבורא יש לו שכל, בעל שכל עושה דברים ללא תכלית, אין דבר כזה. הנה מצלמה, עשו מצלמה, הושקע בה הרבה מאוד מחשבה, הרבה מאוד שכל, יש בה היגיון, אתם רואים, עשו חצובה שאפשר להגביה, אפשר להנמיך, שהיא תוכל להתגבר על מכשולות, עשו לה אפשרויות להסתכל, לא להתאמץ, כל מיני פטנטים, לקרב, לרחק, זום אין, זום אוט, כל מיני דברים. סדרו מצלמה HD, High Definition. אז עכשיו, מישהו יכול להגיד שזה נעשה ללא תכלית? סתם גוש ברזל? לא. יש אחד שלא יבין, שים את זה באפריקה, בשבט לא מתפתח, לא ידעו מה זה, התעמו, אין לזה טעם, ינסו. זה מה שהם מבינים. אבל בן אדם עם אינטליגנציה, עם תובנה, מבין שיש פה משהו. בורא עולם שברא את הברואים, ברא אותנו מתוכנתים פיקס, מושלמים פיקס. לא רק שאנחנו מושלמים, הכין לנו את כל מיני השלמות בעולם לקיומנו. שימו לב, הוא ברא את העולם הזה עם חמצן בכל מקום, גם בקריית ים יש מלא חמצן ברחובות. אם חלילה לא היה חמצן והיה כיס אוויר, אנשים היו מתים. אז הוא דאג שיהיה חמצן פה מלא. למעלה לא צריך חמצן. אז אין חמצן, כי לא צריך לחיות. אז לא צריך חמצן. אנחנו פה יש חמצן בכל מקום. אבל מים אין בכל מקום. אין נחלים שמפקים בכל רחוב. למה? כי אפשר להתהלך מהלך מספר ימים ללא מים. עד שתמצא מקום מים. אתה לא צריך עץ, פירות וחיטה בכל רחוב סדרות כדי שתוכל לחיות. כי אתה יכול ללכת מספר ימים גם בלי אוכל עד שתגיע למקום שיש שדה או חרם ותוכל שמה לנטוע ולחרוש ולזרוע וכו'. בקיצור, הקדוש ברוך הוא הכין את העולם באופן כזה שאנחנו נוכל לחיות. הוא סידר מזג אוויר ועונות וגולל אור מפני חושך, גולל אור מפני חושך, שאם לא היה גולל את האור מהחושך ופתאום היה אור, אדם היה מסתנבר יכול לתעבר. ואם פתאום היה חושך, אוי ואבוי, תאונות דרכים, ואדם היה נופל באמצע הדרך וכו' וכו'. אז הוא עשה את זה בחוכמה, גולל אור מפני חושך וחושך מפני אור, וסידר לנו הכל, ושלא יהיה משעמם, ציפורים מצייצות, ושיהיה לנו ריח טוב. בשביל מה יש אף? הסידר פרחים עם ריח טוב, וסידר לנו לשון וחך, שנטעם את המאכלות, ולא נכניס את זה כמו גז לתוך הבטן, כמו מכונית, אנחנו נהנים. ועשה לנו את הפירות בצבעים, שלא נשתעמם, שיהיה לנו חן, ונתן בהם טבע, טעם שונה. למה? כיוון שאחרת אנחנו נתייאש, לאכול אותו טעם כל הזמן. כל כך הוא דאג לנו, וזה היה בפוקסים, מפיצוצים, מטעון אחד, בחיית, נו. אבל אחרי שאני רואה את החוכמה הזאת, אז אני שוב, אני אומר בקצרה, כן? אז אחרי שאני רואה שיש חוכמה כזאת בעולם, ואני רואה איך גוף האדם בנוי, כל העולם הגדול נמצא בגוף הקטן. מערכת של מנופים. אין מנוף בעולם, בעולם, שיכול לעשות את התנועות האלה שאני עושה. אין מנוף בעולם שיכול לעשות ככה. אם מנוף היה צריך לעשות את מה שאני עושה כשאני מצחצח שיניים, מנוף, הוא היה צריך מאות אלפי פעולות וחיתוכים, הכי קרובים קטנים בשביל זה ייראה כתנועה אחת, בשביל שהגיע לתוצאה כזאת כמו שאני עושה ככה וככה, במהירות. אין, הרובוט הכי משוכלל נראה אהבל כזה שזז ככה וככה וככה, עד שהוא זז ומסתובב, ועד שהוא זה ופותח ועושה, וכבר שהוא יודע כאילו מה לעשות.
אז את אומרת מה שאנחנו, ועין כמו שלנו, עין, עין, ממה עשויה? מנימי דם, מכלום, ממה זה? מוח, 67% נוזלים, מה זה? סליל, מי סלל את זה? מי סלל את הסליל במוח מטיפה סרוחה ובצית, נוצר מוח לבד, מי ליפף את זה? והוא מגיע אם תפרוס אותו עד לירח, הלוך חזור 3 פעמים. מי עשה את זה? פוקס? פיצוץ? טנק, טנק, טנק. הוקוס, פוקוס, נהיה. ככה. כשאני רואה שיש חכם שברא את כל זה, ואני שואל אתכם את האמת, יש אחד צוקרברג, הוא המציא את הפייסבוק, החריב את העולם ולקח 100 מיליארד דולר. אבל אני שואל אתכם, אם יבוא אחד שימציא מיקסר, שאתה מכניס לתוכו עגבניות, יוצא חלב. מכניס קש, יוצא חלב. מכניס חצץ, יוצא חלב. תפוח אדמה, יוצא חלב. מה שאתה מכניס למיקסר, מוציא חלב. אדם שימציא כזה מיקסר יהיה עשיר גדול, בטח לא צריך פרות, לא הולנדיות ולא אחרות, לא צריך. יש מיקסר, זרוק לבפנים כל מה שנשאר לך בבית, כל מה שנשאר, אל תזרוק. את הפח זבל, שים במיקסר, יצא חלב. שווה או לא שווה? יש לך מחזור יותר טוב? יש מיקסר כזה או לא? יש. פרה. מי עשה את הפרה? הפיצוץ, הפיצוץ. רגע, אני אוכל עגבניות, אני אוכל תפוח אדמה, שניצל, כל מה שאני אוכל, מה זה הופך להיות? דם, דם. אם זה לא יעשה דם, אני לא אחיה. כל מה שאני מכניס נהיה דם. עכשיו תגידו לי, מה הפלא הזה? כשאני מכניס את האוכל לבפנים, איך הגוף יודע להשאיר את הוויטמינים באוכל הטוב ולהוציא את הפסולת? אם הוא היה עושה הפוך, משאיר את הפסולת ומוציא את הוויטמינים, הייתי מת. מי תכנת את הקיבה שלי? ועכשיו המציאו אפר שזיף. זה לא היה בתכנות שנולדתי. מי שדרג לי את התוכנה? איך היא יודעת עכשיו מה לעשות עם אפר שזיף? איך היא יודעת? מאיפה אני מקבל עדכונים כל הזמן? שדרוגים, אה? אפדייט, יס! דאונלואוד! איך זה? מי עשה את זה? מהפיצוץ הראשון, תוך תהייה וניסוי, הגענו לתוצאות נפלאות. אחרי שאני רואה שיש בורא לעולם כזה שקוראים לו איקס, אני שואל, רגע, בראת אותי? בראת אותי? עכשיו אני שואל אותך, אתה בורא, אני לא יודע מי אתה, אני לא יודע איפה אתה, מיסטר איקס. תגיד לי, למה אני פה? שאלתי שאלה שבאתי, למה אנחנו פה? אני רוצה שתסביר לי. אני מבין שיש היגיון, נטעת בי היגיון, אני רוצה להבין למה נטעת לי את ההיגיון. שאני אשלים עם מה שאני לא רוצה להשלים? שאני אשלים עם זה שאני אמות ואני לא רוצה למות כמו הגברת הנכבדה, שהיא מעדיפה שילדים יחיו והאוטו ימשיך לנסוע? גם אני כזה. למה הבאת עליי מיטה? הרי אתה לא מוגבל ואתה הכל יכול. אז אני רוצה לדעת למה בראת אותי, מה תפקידי, ומה פתאום זה מסתיים כל כך מהר תוך 70-80 שנה. נו, איך הוא יודע לי את זה? איך הוא יודע לי את זה? אתה שאלת פעם אותו? אז אני אגיד לכם איך זה. הבורא עולם
פשוט מאוד. לפני שהוא התגלה במעמד הר סיני, ומיליונים שמעו אותו בקולו אומר בעשרת הדיברות, אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים בית עבדים. לפני שהוא אמר בקולו, ולא רק יהודים היו שם, כל הערב רב של כל העולם היו שם, אז הוא עשה קודם כל היכרות. למען תדע כי אני השם בקרב הארץ. קודם כל אני למד אתכם מי אני. אז הוא מתגלה למשה רבנו בסנה ואומר לו, אני שולח אותך לגאול את ישראל. מה זה לגאול את ישראל? עם ישראל עבדים במצרים מאות בשנים. יבוא בן אדם בן 80, ייכנס אצל פרעה ויגיד לו, שלח את עמי ויעבדוני, ואם אתה לא משלח, אני מביא עליך מכת דם בכל ארץ מצרים. תגידו לי, עכשיו ייכנס אחד, לא משנה מה הגובה שלו ומה הגיל שלו ומה החוכמה שלו ומה הכוח שלו, ייכנס ויתפרץ לאובמבה ויאיים עליו, אם לא תשלח את זה וזה וזה, אני עכשיו מפרק לך את המדינה. כמה דקות לוקח עד שהבן אדם הזה כפות ועצור בתוך המעצר עם החבר'ה הגדולים של 2.20 מטר? דקות. איך נכנס משה ויוצא, נכנס ויוצא ומאיים, ופרעו המלך העריץ ששולט בכיפת העולם לא עושה לו כלום. וראה זה פלא, מה שאומר משה בשם השם מתקיים, בשם האינטליגנציה, מיסטר איקס. You have to know, yes, I'm coming tomorrow. ביי. ואחרי זה מכת דם. שבוע ימים המכה, אין למצרים מים. למי יש מים? רק לישראלים העבריים. רק להם. מצרי שרוצה לשתות, רק אם הוא קונה בכסף מהעברי הוא יכול לשתות. אם לא, הוא לא יכול. יפה או לא יפה? תרגיל מספר אחד. תרגיל מספר 2. אחרי המכה הזאת הוא מבקש הפסקה, די, הבנתי. אחר כך חוזה לסורו, אומר לו, אוקיי, נאמבר 2. צפרדעים. ואז נכנסים צפרדעים בחדרי משקפו, בכל הבתים, בכל התנורים, בכל מצרים, כולה שורצת צפרדעים. שבוע ימים. שבוע ימים. מבקש, די, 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 די. די. מה עכשיו אתה משלח? לא. עוד פעם, לא. אוקיי, נאמבר 3. כינים. גירודים, גירודים. כל מצרים שבוע ימים מתחככים אחד בשני, גירודים, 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 גירודים. אי אפשר להפסיק את זה לפני. שבוע, כל מכה שבוע. אוקיי, די, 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 די. אחרי זה לא עוזר. ערוב, כל החיות באות למצרים. בקיצור, 10 מכות, עד שמכה אחרונה הורג הקדוש ברוך הוא בחצות לילה את כל הבחורים במצרים. כל הבחורים מתים. ברגע אחד. אתם יודעים מה עשה הקדוש ברוך הוא אז? דרך אגב, זה מופיע על פפירוס בהיידן מ-1888 של עיתונאי בשם איפובר, ששם הוא מתאר את 10 המכות, וזה מיוחס בדיוק לתיארוך של עם ישראל במצרים. תיאור של כל המכות. עכשיו נשאלת השאלה, יהודים יקרים, מה עשה הקדוש ברוך הוא? נתן מכה ראשונה דם ביאור, הראה שהוא שולט בימים, באגמים ובנהרות. מכה שנייה צפרדיה, הראה שהוא שולט בבעלי חיים שנמצאים בתוך הימים ונערות. מכה שלישית, זה היה כינים, הראה שהוא שולט בכל הרומס על פני האדמה. מכה רביעית, זה ערוב, להראות שהוא שולט בכל בעלי החיים.
מכה חמישית דבר. דבר זה מחלות ונגיפים וירוסים שפוגעים בגוף האדם. מכה שישית שחין. שחין פורח הבעבועות בכל גוף האדם, מראה שהוא שולט בגופו של האדם. מכה שביעית, ברד. אם אש מתלקחת בתוך הברד, אש ומים יחדיו נופלים בגודל של אבטיחים על המצרים. הורגים להם את הבקר ומראה שהוא שולט באש ובמים. מכה שביעית, מכה שמינית, הרבה. שולט בכל המעופפים שבאוויר. מכה תשיעית, חושך, מראה שהוא שולט בחושך ובאור. לא היעדר אור חושך, אלא חושך ממש, וימש חושך, שניתן למשש, שאנשים נתקעו בחושך ולא יכלו לזוז. ומכה אחרונה, זה מכת בכורות להראות שהוא משגיח ויודע מאיזה טיפה נוצר כל אחד. והוא קובע באיזה נקודת זמן, חצות לילה, כולם מתים פגרים. זה יכול לעשות בן אדם בן תמותה? הוא יכול לשלוט על כל הבריאה? אחרי כל זאת, פרעו נכנע, אומר קומו צאו מתוך עמי, יוצאים, משלח אותם, ואז הקדוש ברוך הוא דואג שיעשו תרגיל לפרעו. הוא אומר להשאיל את הכסף הזהב שיש למצרים לשלושה ימים, ואז הוא מסכים פרעה, ואז ויוגד לו כי ברח העם, ואז הוא אומר, גנבו אותי? אני רץ להשיג את הכסף. כל זה מיועד למשוך אותו, את פרעה לאן? לים. בשביל שיתבעו בכל סוס פרעה בים. למה? מידה כנגד מידה. אתם לקחתם את הילדים של ישראל והטבעתם אותם ביאור, אתם תשלמו מידה כנגד מידה, תטבעו בתוך ים סוף. עכשיו איך יעברו ישראל את הים? אז צריך לחתוך להם את הים, והים נבקע ל-12 גזרים, לגוזר ים סוף לגזרים, כל שבט בנפרד. איך שעולים אחרוני בני ישראל, נכנסים המצרים, איך שהם נכנסים, מכסה עליהם הים, ולהתראות המערכה נגמרה. עם ישראל מגיע למדבר, במדבר יש התגלות אלוקית במעמד הר סיני, משה רבנו עולה 40 יום ו-40 לילה ללא אכילה ושתייה. אני שואל אתכם שאלה. משה יורד מההר, והשם אומר בקולו, מתוך האש, מתוך האש, כל ההר עשן מאוד. והוא אומר מתוך האש, אנוכי השם אלוקיך, אשר הוצאתיך מארץ מצרים, מבית עבדים. אתה יודע מי אני עכשיו שמדבר? אני זה שאמר לפרעות, שלח את עמי, ויעבדוני והוא לא שילח, ואני הפלטי ביניכם לבינו, ונתתי להם 10 מכות ולכם לא, זה אני. קוראים לי השם אלוקיך. זה השם שלי, לא מיסטר איקס. I have a name. My name is השם אלוקיך. Do you understand? Thank you. ואז הוא אומר, אני השם אלוקיך. ונותן תורה לעם ישראל. ומבטיח בתורה. עד היום, מה יהיה בכל העולם? ומה יקרה עם העם היהודי? והוא מבטיח שהוא ישמור על העם הזה למרות שירדפו לחלותו כל ימי שנות קיומו. וכל מה שעבר מאז ועד עתה מתועד, קיים, למרות התפוצות והנתק בין היהודים, אותו ספר תורה, אותו תפילין, אותה מזוזה, אותה תלית, כולם אותו דבר. זה העם היהודי שקיבל תורה, והדתות האחרות נסמכות על התורה הזאת, כיוון שגם הם היו במעמד הזה. עכשיו זה דבר
שלא סיפרו לנו אבות אבותינו סיפורים. זה הכל מתועד. מה זה מתועד? אמר לי פעם חוקר משטרה, תשמע, אני לא מאמין בתורה. אמרתי לו, אתה לא מאמין, למה? אתה חוקר משטרה, היית צריך לחקור. הוא אומר, לא, אני למדתי בית ספר חילוני וזה, ואני לא מאמין. אמרתי לו, טוב, תגיד לי משהו. אני רוצה להבין דבר אחד. אתה מכיר את חגי ישראל? אמר לי, כן. אמרתי לו, תגיד לי, חג פסח לזכר מה? אמר לי, זה לזכר יציאת מצרים. אמרתי לו, וחג סוכות, אתה יודע למה זה? הוא אומר, כן, שאבותינו ישבו בסוכות, במדבר, במדבר סיני. וחג שבועות, שמעת על זה? הוא אומר לי, כן, חג מתן תורה. שי, כל הכבוד. שוטר ויודע? כל הכבוד. תגיד לי, שנה שעברה היו החגים האלה? הוא אומר לי, כן. אז הוא אומר, לפני שנתיים? אמר לי, גם כן. ולפני 3 שנים? אמר לי, ודאי. ולפני 4 שנים, הוא אומר לו, צריך כל שנה יש. אמרתי לו, מתי התחילו? הוא אומר, מיציאת מצרים. אמרתי לו, ישמעו אוזניך מה שפיך מדבר, המרחק רק שיבר. זאת אומרת, כל שנה עושים זכר למה שהיה או למה שלא היה. מה שהיה. אז זה היה או לא היה? אז יצאו אבותינו ממצרים? אז קיבלו את התורה? אז היו במדבר בסוכות? יופי, אז אתה יודע, למה אתה לא מאמין אם ככה בתורה? תגיד לי משהו, אני שואל אותו, נפוליון היה? אומר לי, בטח היה. מאיפה אתה יודע? אומר, כתוב. איפה כתוב? אומר, בהיסטוריה. אמרתי, ואצלנו מחוק? גם אצלנו כתוב. למה לכתוב הזה אתה מאמין ולכתוב שלי לא? בגלל שתהיה חייב להניח תפילין ואתה לא רוצה? בגלל זה אתה מפקפק. לכן כדאי לך לבוא מתי מתפתח בדרך של תהיה וניסוי. עכשיו אני מבין. אבל מה נעשה שאתה הרי חוקר ואתה יודע שאם יבואו 2 לתחנה ואתה תפסת גנב ו2 יעידו שראו אותו בשעת הגניבה, אתה תאמין להם או לא? הוא אומר, כן, אם הם יעמדו בתנאי החקירה ואני אראה שהם דוברי אמת, ודאי. אמרתי, ואם יהיו 6 שיעידו על אותו אחד והוא מתחנן ואומר שקר זה עלילה, למי תאמין? הוא אומר, אני מחויב על פי חוק להאמין ל6. אמרתי לו, ואם יהיו 60 העדות תהיה יותר טובה? אמר לי, ודאי. ואם יש 6,000? אמר לי, זה מצוין. ו60,000? אמר, אין דבר כזה, לא צריך יותר. אמרתי לו, 600,000, מה אתה אומר? אומר, לא, די, לא צריך, לא צריך. אמרתי לו, במעמד הר סיני היו 600,000 גברים, חוץ מנשים וטף וזקנים, שמעידים, שראו ושמעו במו עיניהם ואוזניהם, את השם אומר, אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. ולא עוד, אלא שכל משך המדבר 40 שנה, ארון ברית השם היה שם, ושכינה הייתה מלווה אותם, ומתי שהם נוסעים השכינה עולה ומובילה אותם. זאת אומרת, הם ראו בחוש, לא רק הם, גם עמים רבים שנתלוו עליהם. אז איך אפשר להכחיש עדות של מיליונים? אנחנו העם שהביא את התורה לעולם, והעולם מסתמך על התורה. אפילו מכחישי התורה שרוצים להכחיש מסיבות שלהם, משתמשים בתורה כדי להכחישה. אבל מה לעשות? זה עובדות, ועובדות שאין לשום עם בלשון, ועובדות מוצקות למדע. אין בדל עובדה אחת לכלום מה שהוא אומר. והחוקרים אמרו, גם סבתא שלי אמרה הרבה דברים, אבל היא אמרה אותם עם ביסוס הגיוני. לא מדברים סתם ואומרים וממציאים תיאוריות בשביל לברוח ממה שברור. באים 2 עדים ואומרים שראו. אז יכול לבוא מישהו ולהגיד, בסדר, 2 עדים, אז מה? אולי הם עשו קומבינה?
אולי שימו להם כסף שהם יגידו, אולי ככה וככה, אולי יש להם קרבת דם, אולי הם שותפים שלו בכלל והם רוצים להפיל אותו בשביל לקחת כל האוצר, אולי, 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 ואני אגיד אלף סברות, אלף סברות. וכשהם יעמדו מול שופט, אם לא יצליחו להפריך את מה שהם אמרו, שופט יחייב אפילו למוות את מי שעומד מולם. ובארץ אפילו בנסיבות מוציאים אדם לעונש קשה ביותר, בנסיבות, לא עם עדות ולא עם ראייה, עם נסיבות מסתברות. אז אם יש עובדות, ודאי שמפקיעות הסתברויות, ומה שאני מציג כרגע זה עובדות מוצקות שאף אחד לא יכול להפריכן. אז מה עושה החכם? יש לו שתי אפשרויות, או לבחור בדמיונות, או לבחור במציאות. אם הוא איש אמת, הוא צריך ללכת על מה שיותר בטוח, והוא צריך לברוח מהספק. אם בן אדם עומד לפני מערה, הוא אוהב ככה לשוטט בערים ובמערות, ופתאום אחד ניגש ואומר לו, תיזהר, נדמה לי שראיתי נחש שנכנס למערה. הוא ייכנס או לא ייכנס? לא ייכנס. פתאום באים שניים ואומרים, לא, זה סתם, זה ליצן. כולם הוא אומר שנחשים נכנסים, הוא לא רוצה שיכנסו. הוא ייכנס או לא ייכנס? הוא ייכנס? אתה סומך על השתיים האלה מול האחד? יש נחש. אם הוא צודק, אתה אכלת אותה, אין יותר מקום לטעות. אם הם עכשיו, מה מחייב אותך להיכנס? משהו מחייב אותך להיכנס? אז למה להיכנס אם יש ספק? יש לך כוס שתייה. אני אומר לך שאני סובר שירעילו אותך. תיזהר, אל תשתה. באים 10 אנשים, אומרים לך, עזב אותך בחייד, מי מרעיל פה? מה קרה לך? מה זה השטויות האלה? בחיים לא הרעילו פה. תשתה או לא תשתה? למה? אבל יש רק 10% חשש, 90% שלא יקרה לך כלום. אתה שותה? אתה לא לוקח ספק. על חיים לא לוקחים ספק. אז איך בן אדם לוקח 0 סיכוי של דמיונות מול 100% עובדות ומניח את זה מול זה? זה הגיוני? שואל עוד שאלה. אחרי זה תגידו מה שאתם רוצים. נגיד שאתה אומר, אני כופר. באמת אתה כזה, אני כופר, לא מאמין, עזוב אותי שטויות, אני רק שומע דת, מקבל את הסעיף. לא, לא יכול לשמוע, עזוב. ואני אומר לך שאני מאמין. אז יש שתי דרכים. או שאתה צודק ב-100%, או שאני צודק ב-100%. נכון? אני טוען שיש הישארות הנפש ויש חיים לאחר המוות ויש שכר ועונש. ככה אני טוען על פי התורה שקיבלתי מהקדוש ברוך הוא בהר סיני. מעבר לזה יש לי הוכחות שיש הישארות הנפש וכו'. שמעתי. שמעתי. אז זה מה שאתה אומר ואני אגיד לך שאני חולק עליך. אני טוען ש-100% אצלי הוא זכותו לטעון ש-100% אצלו. מה? מה פתאום? על עצמי אני אומר. על עצמי אמרתי. אני טוען ש-100% אני צודק, והוא יכול לטעון שהוא 100% צודק. כל אחד יכול לטעון מה שהוא רוצה. יש שתי אפשרויות. או שיש המשך עולם הבא, או שאין עולם הבא. תודה. תודה. בטח, זה ברור. מההתחלה ידעתי שאתה צודק. עכשיו מה קורה? אם אני צודק ב-100% ואתה צודק ב-100%, זה בלתי אפשרי. כי רק אחד משנינו יצדק. אז כרגע, מה הסיכוי של שנינו ביחס לאמת האבסולוטית? האמת האבסולוטית היא 100%. אנחנו טוענים עליה כל אחד שאצלו 100%. אז הסיכוי כרגע 50-50 שווה בשווה. אנחנו כבר מסכימים. אתה בצד שלי, כן. תן לו לשתות שם משהו. עכשיו, תקשיב. ת,
תקשיב בתוק, אתה, הלו, תשים לב אליי. עכשיו, אם אתה צודק ב-100%, כשאתה תמות לשיטתך, לאן אתה הולך? לאבדון, כי אין המשך, אין שכר, ואין עונש, נכון? אם אני צודק, אז לאן אני הולך? לגן עדן או לגיהנום, נכון? אם אני עשיתי מה שצריך לפי אמונתי, אז אני אלך לגן עדן. אם לא עשיתי, אני אלך לגיהנום, נכון? לכן אני עושה מה שאני עושה. אז עכשיו אני רוצה לבדוק. אם אתה צודק ב-100% שלך, אז ה-100% שלך הוא גם לגבי. אז אם אתה צודק, אתה הולך לאבדון, ואם אני אפטר מהעולם, גם אני אלך לאבדון, כי אתה צודק, אתה הצודק היחידי, אתה קלעת בול, 100% צדקת, אין כלום, שנינו נלך לאבדון, נכון? אם אני צודק, זה גם אפשרות. אם אני צודק, לאן אני הולך? אני הולך לגן עדן. ולאן אתה הולך? אתה הולך לגיהנום. למה? כי אתה לא האמנת, אתה היית אפיקורוס. אז עכשיו נעשה סיכום. אם אתה צודק, לאן אתה הולך? לאבדון. ואם אתה לא צודק, לאן אתה הולך? לגיהנום. בכל מקרה, הלך עליך. אבל אם אני צודק, יש לי 50% סיכוי להיות בגן עדן. עכשיו, 0 סיכוי מול 50% סיכוי, אין סיכוי יותר טוב מזה בעולם. אז איך אפשר לא להסתכן אפילו, אם לא היה עובדות, אם לא היה הוכחות, לא מעמד הר סיני, לא תורה, לא ניסים, לא נבואות, לא שום דבר אם לא היה. אם היינו צריכים לבחור בין שתי דרכים, אחת חסרת סיכוי ואחת בעלת סיכוי, ודאי שהיינו בוחרים בסיכוי. עכשיו ברור או לא ברור מה כדאי? אז מי חושב עכשיו שכדאי להאמין שיש בורא לעולם שנתן תורה ליהודים עם עובדות, שירים את היד בבקשה, מי שחושב, גבוה בבקשה לא להתבייש. תודה רבה, תודה רבה, תודה רבה, רק רגע. תודה רבה, רק רגע, רק רגע. מי עדיין חושב שצריך לתלות שאנחנו באנו מטעון, מתנדנד שם אי שם? מי חושב? או הנה יש לנו אחד, ברוך השם, נציג האור, ברוך השם, יש לנו אחד, ברוך השם. אז עכשיו אנחנו רואים שברוך השם, 99% מקריית ים היושבים פה וסביבותיה הגיעו למסקנה מהירה, הגיונית, רציונלית, ולא לפי משאלות לב. זה לא קל לחזור בתשובה, חבר'ה. זה צריך בבוקר להניח תפילין של 50 גרם על היד. זה לא צחוק. וגם צריך לשים תלית, שזה ממש משקל יתר. אבל זה פחות מלסחוב את כל העם, את הסבתא והסבתות ואת כולם עליי. זה רק תלית, חבר'ה. אז זאת אומרת, זה עדיין משתלם. ושבת לשמור, זה פשוט לנוח ולשתות ולאכול ולשיר וללכת לבית הכנסת ומקהלה ולפגוש חבר'ה ועל הכיפק. ומה הבעיה? מה לא טוב? שבת חברתית, סוף סוף אפשר להיות עם כל המשפחה, עם ידידים, חברים, ולקבוע שנעשה שבת ביחד ולא ניסע אחד לשני, ונוכל לנוח ולא יעשן ונשתעל וכל מיני דברים, וחדשות וצרות ומלחמות והמדינג'אד וזה, די חלס, די, די, ניפחתם לנו את המוח, תן רגע לשבת יום אחד לחשוב מי אני בכלל. איזה כיף. כל שבוע חג, כל שבוע מנוחה, כל שבוע עם כל הג'מעה. איזה כיף. מה לא טוב ביהדות? כיף עולם. ומקבלים שכר בעולם הזה, ועוד מחכה לנו הרבה שכר לעולם הבא, כי אנחנו נחיה לנצח. עכשיו אני חייב רק תשובה קטנטונת לגברת הנכבדה.
אני שאלתי אותה, למה האינטליגנציה לא יכולה לברוא את האדם נצחי כמו שהיא חפצה וכמו שאני חפץ? למה הילדים שלנו לא יחיו לנצח? באמת הקדוש ברוך הוא ברא את האדם, שימו לב, וייצר השם את האדם, עפר מן האדמה, ויפח באפיו נשמת חיים. האדם מורכב מגוף נגוף אפרורי ומנשמה עליונה רוחנית שהיא חלק אלוקה ממעל. ויפח באפיו נשמת חיים. מי שנופח מתוכו נופח. ניפחתי בלון, מה יש בפנים? נפיחה שלי, נפיחה שלי. מי שנפח בי חיים, נפיחה שלו. הוא נצחי, גם אני נצחי. באיזה חלק? בחלק הרוחני, השכלי, האינטליגנציה. לכן אני גם לא מסכים למות בשכל, אני לא משלים עם מוות. אדם לא משלים עם מוות. אדם יודע שהוא נצחי בתת מודע שלו. הקדוש ברוך הוא ברא את אדם הראשון ישר בגן עדן, ואם הוא לא היה חוטא ואוכל מעץ הדעת טוב ורע, הוא היה חי לעולם לנצח. אבל הוא הזהיר אותו, אמר לו, ביום אכולך ממנו מות תמות, אם אתה תחטא ותאכל אתה תצטרך למות. המיטה זה לא סוף, המיטה זה התחלה. מה פירוש? בשביל לתקן את החטא שאתה עשית, שהוא פוגע בשני מקומות, גם בנפש הרוחנית וגם בנפש הבהמית הגופנית, אז כיוון שאתה דבוק בך החטא, צריך להוריד אותו, את הרושם הזה. לכן תצטרך למות, הגוף שלך יתפורר, רושם החטא ייבלע, לא יהיה קיים, הנשמה שלך תתנקה במקום שנקרא גיהנום, ששם מנקים את הנשמות, ואז בתחיית המתים, שזה שלב רביעי, עולם רביעי, תבוא את הנשמה נקייה, תיכנס לגוף הישן כשהוא נקי, ותעמוד עוד פעם, ותחיה לנצח. כאדם הראשון בתוכנית הראשונית, המיטה זה רק מכבסה בשביל לנקות את החטאים. אם אדם יעשה תשובה, אז הקדוש ברוך הוא ימציא דבר שלא צריך מיטה אפילו. אם עושה תשובה אמיתית, לא צריך את הפירוק של הגוף בקבר. צדיקים גמורים, גופם נשאר שלם בקבר ואין תולעת אוכלת אותם. ונפתחו קברות צדיקים במשך מאות השנים האחרונות ונמצאו כאלה שנמצאו עם גופות שלמים. עכשיו אני רוצה שתבינו דבר אחד. אז למה אנחנו פה? אנחנו באנו לעולם בשביל שאנחנו ניקח איתנו מצוות על ידי שנשמע לתורה, נחיה את החיים הכי טובים שיש פה על פי התורה, נצטייד במצוות שהן הזכויות שלנו לקבל שכר על מה שפעלנו ועשינו בימי חיינו, נבנה את הנשמה שלנו. זאת אומרת, כשתינוק נולד בשונה מבעלי חיים, הוא בא לעולם לא מוכן, הוא בא אפס גמור, קלטת ריקה, שור בן יומו קרוי שור, חתול נולד ישר, אנחנו נברנו אפס, לא יודעים כלום, אין לנו דעת ושכל בחודשים הראשונים שלנו. שאם היה לנו דעת, היינו מתים מהבושה. מהבושה שאנחנו עושים את הצרכים במיטה ולא יכולים לזוז. אז השם חומל עלינו ולא נותן לנו להתפתח במהירות ולאט לאט. ואז ילד עושה משהו ופתאום הוא עושה ואחר כך הוא מחייך, אז אמא אומרת לו, עשית מאמי, עשית מאמי. מה זה? הוא צוחק. אתם ראיתם אדם מבוגר שעושה משהו כזה והוא צוחק?
הוא היה מת אם היה קורה לו כזה דבר לפני אנשים. אז השם חסך מאיתנו את זה ותכנת אותנו בצורה כזאת שנתפתח לאט לאט, וגם דאג שנלמד כל הזמן. כל החיים צריכים ללמוד. ומה אתה שווה? מה שלמדת. מה עוד אתה שווה? מה שפעלת. ומי אתה בסוף? זה אתה. וכשתצא מפה, זה האיש. זו האישה. ואם בן אדם לא יעשה כלום, מי יאכל רק כל היום וזה, אז הוא ייפטר כמו בעל חי. זאת אומרת, במה אדם נבדל מחברו? בדעתו, בשכלו ובמעשיו. מה מספידים אדם שמת אפילו חילוני? הוא היה אדם טוב, הוא עשה חסדים, הוא עזר, הוא מסר את נפשו לזולת. מה זה? איזה תכונות אלה? תגידו, הוא אכל, הוא שתה ערק, בירות, הוא עישן נרגילה, הוא נסע על מרצדס, הוא קרע את העולם! איזה כיף לו. תמות, מאמי, תמות. אז זאת אומרת, אם בן אדם מתבונן בקטנה, כמו שאומרים, מבין, למה האדם בא לעולם? עכשיו כן, לשאלתך בבקשה.